וחוזק טוב איסו לאיש. הנה ידוע שהמיימר שאומר אדמו"ר הרש"ב שמו סיידן ביום השביעי לחגיגת סבר מצווה של בנו יחידו עקבי קדושת מאיר וחמי אדמו"ר יוטס תמוס טוב ריש נון גימל, שמיימר זה הוא סיום מחויסם ההמשך תפילו למורי אלמה שהיא זכיל לימה ביוד בייס תמוס יום הבר מצווה או יישא הסחולוסי בפוסוק זה. כלומר הרב פרידיקי רבי מספר ברשימות ביומן שהיה הבר מצווה שלו היה נמשך לשבע ימים, זה לא היה בר מצווה רגילה, זה היה בר מצווה בדוגמה של חסנה, עשו את זה שבע ימים פברנגנס וכו' וכו'. זה התחיל ביוד ויסטמוס וזה נגמר ביוד טסטמוס, אף על פי שטסטמוס זה כל יום השמיני, אבל בגלל שהיה טייניס כמו שהרב כותב פה בהורה, אז בטייניס היה נדחה, זה היה שבוסו בטעמוס שחל בשבת, ואלה טייניס היה טייניס נדחה, הקופונים, אז ביום ראשון לא, לא יכלו להתוועד, אז התוועדו עוד יום. קיצור, ביוטס טעמוס זה היה היום האחרון, כמו שהרב כותב פה למטה באורש, שזה גם כיום הבריס מילה. ביוטס טעמוס זה גם יום הבריס מילה, אז ממילא יש בזה גם כן את המילה של, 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 של היום הבריס מילה של הפחידי כרב. אז במילא הרב התוועד בשנה סטוב שם חוף חס, זה לא היה דבר רגיל, אבל כמה פעמים הרב דיבר על זה שימשיכו את ההתוועדויות של יוטס תמוס עד יוטס תמוס. היה פעמים עד שבוסו בתמוס, פעמים הרב גם עד יוטס תמוס, היה בזה כל מיני שנים שהרב תמיד מאוד רצה שההתוועדויות של יוטס תמוס ימשיכו אותם לכל השבוע. על כל פונים היה בתוך שם חוף חס היה 75 שנים מהבר מצווה של הפרידיקי רבי. אז לכן הרבי עשה מזה שטור מיוחד, תפיסו אז את הקויבץ, חוזק טוב איסו לאיש, לא, הקויבץ זה תפילין המורי אלמה, שזה המיימר שנאמר באותה תקופה, זה מיימר ארוך, וכפי הנראה, זה נחלק לכמה חלקים, זאת אומרת, הרבי רש"ב אמר את זה במשך השבוע, לפעיל הוא כתב את זה כמו מיימר אחד, אבל החלק האחרון של המיימר, זה מה שנאמר ב... בפברנגן של יום השביעי של יוטס תמוס, שהתחיל עם המילים וחוזק טוב איסליש. שייך איזה פוסוק זה, וחוזק טוב איסליש לבר מצווה ופשטוס, הוא אומר הרב, מה הקשר? אבי הידוע זה שמשלש עשרה דווקא מחויב במצווה, כי עוז דווקא נקרא בשם איש. יש את השיחה הידועה וחלק תזבוב, פרשת ואיש לך, איש חרבוי, ומשם לומדים העניין של בר מצווה. שמעון ולוי היו בגיל 13, אז כתוב איש חרבי, שבבר מצווה בן אדם כבר נקרא איש, וזה גוף הסיבה למה בגיל 13 הבן אדם מחויב במצווה. יש בזה כמה ביורים, כמו שהרב מדבר שם בשיחה, אם זה עניין של הלוך נמשה מסינה, אם זה עניין של מלסבת טיימה, שיחה מפורסמת. אבל הכל פונים, הקשר בין הפוסק מובן, חוזק תביסו לאיש, כי עכשיו אתה נהיה את האיש, אז מברכים אותך, אז אותה כזה נאמנש, צורך להובין דמיקים, שבן י' ג' שונו, נעשה איש על פי טבע. היה דגוש אלוהים בחגיגה בר מצווה, וחוזקתו ואיסו לאיש. וכי ירא, מיותר. הרי בטבע, אתה אומר לבד, שבגיל 13, בן אדם נהיה איש. אז אם זה כבר עניין טבעי, שאז נהיה אצל הבן אדם גדלות, התבגרות, שאז הוא הופך להיות לאיש בטבע, אז מה הוא אומר לו? חוזק טוב איסו לאיש. By the way, דרך אגב, חוזק טוב איסו לאיש, הרי אמר את זה, דוד המלך ושלמה המלך. Yeah. ומתי, באיזה גיל היה שלמה המלך? אז בגיל 12. Yeah. לכי ירא, אפשר להגיד בשתי אופנים. או שזה היה ברוך אל הבר מצווה. דוד המלך הרי לא זכה להגיע לבר מצווה של שלמה, נפטר לפני זה. אז זאת אומרת, זה היה המילים האחרונות שלו לפני שהוא נפטר, או שהוא אמר לו שכבר בגיל 12 הוא יהיה איש, כאילו עדיין לא הגיע לבר מצווה, חוזק טוב איסו לאיש עוד לפני הבר מצווה. זה בשביל הפוסוק. הרבי כמובן שואל פה את השאלה מצד הנוגש של הרבים להגיד מיימר וחוזק טוב איסו לאיש בבר מצווה שלכי ירא, אם זה עניין טבעי מה צריך לבקש ולהגיד וחוזק טוב איסו לאיש. גם צורך להבין,
הרי המי, לבי י' ג' שונוי, היא שאוזנס ברדס. חייר איש, זה עניין אחר לגמרי. י' ג' שונוי, המעלה זה לא בעניין האיש. זה מעלה בעניין האודום, שונייה ברדס. דס הוא במייחין. Yeah. הרי ידוע שיש איש, אודום, אודום איש, גבר אנוש. צבא יום יום. עוד מעט הרבה מביא את זה פה גם כן, כן? הוא בא במיימורים, שהארבע שמות, אודום זה על שם המויכין. איש זה על שם המידס, כי איש גבורוסי. Yeah. אחרי זה יש גבר ואנוש, זה איסגברוס במיכין ומידס, או החלישוס במיכין ומידס. זה ארבע עניינים, אודום, איש, גבר, אנוש. אז לכי ירש על הרבה, מכיוון שבבר מצווה עיקר המעלה זה בעניין המויכין. דאס. ובפרט לפי המבואר במים ודיבר מעשר ליסה במדרשתילים טוב רשנו ג' שהוא איך עוד המיימורים שחוז הרוי סום קפקטו של המויר וחמד מור בבר מצווה שלו שהמי לדבי י' ג' שונו איש עוז יש לו עצם המייכים טוב רשנו ג' זה השנה של הבר מצווה של הפרידיק הרבה ואז הפרידיק הרבה חזר בין המיימורים גם את המיימר הזה בעצם המיימר הזה זה לא מיימר של הפרידיק הרבה זה גם למיימר של הרבי רש"ב, זה מיימר גור של הרבי מהר"ש, יש אמרים אפילו לפני זה, צמח צדק. הפונים זה נמצא בתור ריש ל"ד. בבר מצווה של הרבי נשמע סיידן, תור ריש ל"ד, ספר הממור, תור ריש ל"ד נתפס, ל"ד, כן? נראה לי, כן? שם נתפס המיימר. נקסב יד קודשי של הרבי מהר"ש. אבל לפייל, כשהיה הבר מצווה של הפרידיק הרבי, הפרידיק הרבי מספר בריחוס, את הרשימה וכו', שהוא קיבל אז במתנה את האחד מהדברים, זה היה המיימר הזה, והוא היה צריך ללמוד את זה בעל פה לכובד הבר מצווה. וזה המיימר שנשאר עד היום הזה, בתור המיימר שגומרים כל הבחורים לבר מצווה. זה מתי זה התגלה בתור שנחז. 20 שנה לפני תור שנחז. חייר זה עוד ציבה למה הרב עשה מזה כזה שטורם. אז הרב חזר על המיימר ריסה במדרשתילים, עם איסופס, על ביורים. יש בספר הממור עם תור שנחז. לשבס פינחוס יש מיימר איסה במדרש טילים שזה מיוסד על האיסה במדרש טילים הזה עד טוב שנחז לא היה מנהג קבוע איזה מיימר בחורים אומרים בבר מצווה כל אחד היה אומר מה שהמשפיע שלו אמר לו מה שאבא שלו אמר לו לא היה בזה סדר טוב שנחז נתפס המיימר פעם ראשונה בספר בקונטרס של יוביס תמוס ומאז נכנס המנהג באנש להגיד את המיימר הזה. זו ההיסטוריה של המיימר של מדרש טילים. קופונים, אבל במיימר הזה... היה המיימר הזה שהיה בסוריה. נכון, היו כמה מיימר. זה המיימר, זה הרבי בחר, תכניס את זה בקויבץ, בקונטרס, ולכן זה נשאר המיימר הקבוע. זה הוראה משמית? כן, יש איזה צטל, יש איזה מכתב או צטל, שמכיוון שנתפס המיימר הזה, אז זה מין הגנה של לך לשון, יש איזה מכתב מהתקופה היא שהרבא כאילו מציע ללמוד את זה. ככה זה נשאר. אז מה כתוב אבל במיימר של הבר מצווה? כתוב שם שהמיימר זה בי' ג' שונו, היא שעוז יש לו עצם המיימר. במיימר של הבר מצווה הרי כתוב לא סתם שבי' ג' שונו מקבלים מיימר, אלא המיימר שאז מקבלים גם עצם המיימר. מה כתוב במיימר של הבר מצווה, מי זוכר? שם מסביר שיש מיכין, יש מידס. ובמידס גופה יש מידס כפי שהם כלולים במיכין, ויש מיכין בעצם. זה משהו כזה, כן? זאת אומרת, שם הוא מדבר, 2000 שנה קודם יותר או לילום. 2000 זה קודם יותר או לילום, זה עניין של מיכין. שנה 2000 זה הלך רחוך מלך חבינה. אתם זוכרים את המאה שבר מצווה? הרי אמרתם את זה, לא לפני הרבה זמן. הקופונים. 2000 זה העניין של חוך מובינה. אז זה למיילו מעולם. מה זה העולם? העולם זה מידס. אז זה הוא שואל, יש גם שיכל. כדי לברוא את העולם צריכים גם מייכין. אז הוא אומר, זה מייכין שבמידס. אבל תארה זה מייכין בעצם. אז תארה זה תפילין, זה כמו תארה, שזה גם מייכין בעצם. ולכן בי"ג שונו מתחילים להניח תפילין, כי בי"ג שונו אז מקבלים מיכין בעצם. זה כתוב במיימר. אז זה הרי עושה את השאלה יותר קשה. אם היינו אומרים, היינו יכולים לתרץ כאילו בדויחק ולהגיד למה אומר חזק טוב איסו לאיש, מידס,
כי למרות שאתה אומר שבדגים לשון אני אהיה ברדס, אבל אולי זה דרגה נמוכה. זה המכן שבמידה, זה עדיין לא אמיתי סמכן. אבל במים, של הבר מיצו אומר שבדגים לשון לא, הוא כבר קהילי אפילו למכן בעצם. אמיתי סמכן. אז בוודאי שאז כל השייך להגיד איש, צריכים להגיד אודם. ומהו הדיוק? בידגים לשונו והתאר איש אומר על המידס. איך זה שדווקא נמצא בידגים לשונו? ומה הוא אומר לו? חוזק תביסו לאיש, עניין של מידס, בשעה שכל האחידו של הבר מצווה זה שהוא נהיה בעל מייכין, ולא סתם בעל מייכין, אלא מייכין בעצם. מייכין של המידס זה יכול להיות קטנוס המייכין? כן. מייכן שבמידס זה קטנוס המייכן? כן, נכסים לפעמים, נקרא, לא יודע אם זה קטנוס המייכן, זה נקרא מייכן דקטנוס. קטנוס המייכן זה קצת יותר נמוך. מייכן דקטנוס, יש מייכן דקטנוס, יש מייכן דגדלוס. מייכן שבמידס זה מייכן בעצם. אז תסתכלו פה באורי, מאוד חשוב האורי הזאת, כן? יש פה אורי חשובה מאוד. האורי עשר. זה אודום, הוא על שם השכל, ואיש על שם המידס. ולכן השאלה, למה קוראים בבר מצווה, צריכים להדגיש את העניין של אודם ולא העניין של איש. ולקוטיס יחס חלק דלת, עמוד 1117, שגם במייכין שני עניינים דה אודם ואיש. אז יש את השיחה של הרבה, שיחה מאוד חשובה לסוגיה שלנו, שזה השיחה של שויפטים. זה השיחה המפורסמת ששם הרבה מבאר את העניין של כי אודום יצא סודם. גם שם יש שאלה מאוד דומה. אודום זה מייכין, עץ זה מידס. חסידס הרי עץ, צמח, זה עניין המידס. אודום, עץ הסודה, שהאודום הוא מידס. איך, איך עובד? לחיירה, מידס זה לא אודום, מידס זה איש. שאלה שונה, אבל גם כן שאלה דומה בעניין הזה של מייכין ומידס. ושם הרב מסביר שגם במייכין שני העניונים דה אודם ואיש, יש שתי דרגות במייכין. מייכין השיוכם למידס זה העניין של איש. עצם המייכין אודם. כן? זה מה שהרב מסביר שם. וזה הוא מסביר שם בשיחה, אודם עץ הסודה, להגיד שגם המייכין בעצם צריכים לפעול על המידס. אודם עץ הסודה. זה הביור שם, שיחה מאוד מאוד יסודית בסוגיה של מייכין ומידס. אז חיירי גם פה אפשר להגיד אותו דבר. שלמה אמר, חזק תביסו לאיש, הוא רצה להגיד לו שצריך שהמייכין יפעלו על המידס, כאילו, מייכין שבמידס. אבל על פי המובר בפנים, מדיבור המסחיל, איסה במדרש תילים, לבין י"ג שונו, יש לו מייכין בעצם, הרי גם לפי ביור זה, אבל אליהם אמר אודם ולא איש. הבעיה היא, לפי המיימר של איסה במדרש תילים, שאומרים שהמיילה של בר מצווה זה לא המייכין של המידס, אלא שזה נהיה בעל מייכין בעצם. אז אם הוא בעל מייכין בעצם, אז היה צריך לקרוא לו אודם גם לפי הביור הזה, ולא לקרוא לו בשם איש. עדיין צורך עיון. עדיין צורך עיון זה איסופה וכסב יד קודשו של הרבה. צריך, צורך עיון, מה הוא עדיין צורך עיון? מה בדיוק, יש פה משהו ש... לא מתקבל לגמרי. אז צורך עיון, צריכים להתבונן מה זה עדיין צורך עיון. האמת היא שאנחנו בסוף המיימר נדבר על מייכין ומידס. בינתיים זה רק שאלה. אנחנו חושב שאחרי שאנחנו נבין את כל המיימר, והרבי יגיע חזרה לסוגיה של מייכין ומידס, אז אולי אז כדאי לחזור עוד פעם להתחלה ולראות האם אנחנו מבינים יותר טוב מה פה הבעיה, ומילא מה היה התשובה, ואולי אנחנו נזכה להבין גם כן למה הרבי כתב עדיין צריך יום. כל המיימר עצמו לא מדבר על מייכין ומידס. זה רק התחלה והסוף של המים. אז במילא, טוב, נשאיר את זה להמשך. רק עוד ועוד אחד, סתם מעניין, שברשימס גם כן כתוב, פרידיק הרבי כותב, שהיה סדר אצל הרבים שהיו אומרים, מיימר נעשה אודם, בבר מצווה. סתם מעניין, שבאמת כן היה סדר, מיימר שהרבים היו אומרים, בבר מצווה נעשה אודם, ויש לה כמיימורים של בר מצווה, שמתחילים נעשה אודם. יש בסמר ג' מיימר לבר מצווה שנתחיל נעשה אודום, יש בעוד שנים, לא זוכר עכשיו, יש בכמה מקומות מיימורים של מתחילים נעשה אודום. וזה מובן, כי אודום זה מייל עשה שיחל, מייל עשה מייכן. הפלא הוא שדווקא פה הוא דיבר על איש, וזה הרבה שואל. והנה, בחלק ההמשך שנאמר עוז, מבואר מייל עשי יסף על יינקים.
אז ממשיכים הלאה, אומר שבמיימר, בתכן המיימר, מה מדובר בסוף ההמשך, במה היה החלק האחרון של המיימר של הפרידיקי רב בפרק י' בייס, הוא כותב, אבל ריחוס מסביר מה ילעשי יסף על ינקי. המשוך יש על ידי ינקי ובאצילוס, ועל ידי יסף נמשך הגילוי גם בביאה. סתם, מה הוא מדבר שם? הוא מדבר שם על זה שהתפילין, יש תפילין של יד, תפילין של ראש. כל המיימר זה מיימר על תפילין. הוא מדבר שם על תפילין של יד, תפילין של ראש, אתה מדבר כמה ביורים, מה העניין של תפילין, מה זה תפילין ושורש, מה זה תפילין של יד, מה זה תפילין של ראש, מסביר כמה עניין, ובסוף המיימר הוא מביא מהשלו, שתפילין של ראש זה יוסף, ותפילין של יד זה יינקב. הפוך, תפילין של ראש זה יינקב, תפילין של יד זה יוסף. Yeah? אז זה מה שהוא מביא פה, מיילס יוסף על יינקב, זה קשור עם העניין של תפילין, הרי בעוד יחזור על זה בסוף המיימר. שם הוא מסביר, דם שוח, יש על ידי יין כאבי באצילוס. ועל ידי יסף נמשך הגילוי גם בביאה. מה ההבדל ביין כאבי יסף? יין כאב ממשיך אין סוף לאצילוס. יסף ממשיך אין סוף גם לביאה. יש לו אימא. זה שבאמיים מדיבר המסריל וחוזקתו ואיסו לאיש, מדבר בשמוכה של יסף, שמו יורישן של הבר מצווה, הוא גם בירדי לא אירו איסו אל עביד המיוחד, זה יסף להמשיך הגילוי למטו מטו. זה לא סתם שהוא דיבר על יסף בבר מצווה, הוא רצה לרמז לו על העבודה שלו. רב רשב הוא בחינס יינקב, פרידיק רב בחינס יסף, אז כל הביור של מיילס יסף על יינקב זה ביור להסביר את העבדה של הפרידיק רב לגבי העבדה של הרב רשב, שהעבדה שלו זה להמשיך את העניינים של הליכוז עד לביאה. ואנחנו נבין את זה אחרי זה בהמשך המים. עכשיו, סתם, מה הולך פה? כמו, לפני שנכנסים לכל הסוגיה פה, שהרבא הולך להסביר, מה העבוד שיינקה וייסף, יינקה ממשיך באצילוס, סתם בפשטוס לדעת את המושגים, כי הרבא פה סומך שאנחנו נסתכל בממורים, נדע לבד, אבל הוא לא נכנס פה להסביר את הפרטים. אז בכלל, אקסידס מוסבר, העניין של יינקה וייסף זה בריח התיכוי. הרי ידוע, יינקה זה מידה סואמס. מידה סואמס, מידוסה של יינקה, בריח התיכון, אבל בריח מן הקוצר לקוצר, כתוב בתניה, נכון? שיהיה עמדוסר של יינקב, זה מידה סואמס, שהוא מבריח מן הקוצר לקוצר. באילומס, בסדר שטר של זה בכלל, זה העניין של עיר הקו. זאת אומרת שיינקב, בריח התיכון, שהוא מחבר בין, לפני הצמצום, אחרי הצמצום, מחבר על היקוס עם אילומס, זה הגדר של יינקב. זה מוסבר גם כבחסידה שלכן קוראים לו יינקב איסס ייבוקה. מה, הקו הוא לא במקום? רגע, עוד מעט נגיע. זה כבר פרטים. קודם כל כלולוס העניין. כלולוס העניין של יינקב זה עיר הקו. לכן כתוב, אוי זבוב, דו אויס אמס. זה לא שני של הזויה. אוי זבוב. זה העניין של זו, חינס יעקב, שהוא תפרס, שהוא ממשיך מבריח התיכון, מלמיילו, מיילו, למטו, מטו. וזה הפירוש שיעקב איסס ייבוקה. ייבוקה זה בקיעה, זה הבקיעה, כי הקו בוקע את החושך של הצמצום ומאיר ואילומס. תמיד זה הפוך, זה איסף הצדק, לא? רגע, אז כאן מגיע, קודם כל, זה יעקב. אילה תוילדס יעקב יסף, פירושו, שהוא מוריד את זה לביאה. אז יעקב מביא את עיר הקו, אבל עד איפה יינקב מגיע? עד אצילוס. יינקב הוא בחינס תפרס, אמס, זה הכל ספירס של זוד אצילוס. אבל הוא לא מגיע עד למלכוס, שזה העניין של ביה. אלה תוילדס יינקב, יסף הוא המשביר. זאת אומרת שיסף לוקח את היינקב ומוריד אותו עד לביה. הגילויים של עיר הסוף שהמשכו גם בביה. וזה החילוק בין יינקב ליסף מה שאומר פה. יינקב ממשיך עיר הסוף עד לאצילוס, וייסף, זה מה שכתוב, שייסף ויינקב שניהם זה ווב. הרי זה ווב, כלולה מווב. כן, ווב, זה ווב, ווב. ווב של יינקב, ווב של ייסף. תפרס ויסוית, כאילו. ייסף ספיר עשה יסוית. יינקב הוא תפרס, אבל זה יסוית כמו שבא במאוחוס, אז במאוחוס לביה וכו'. על כל פונים, בלי כל הקבולה, מה אנחנו אומרים? שייסף ויינקב שניהם ממשיכים עיר הסוף, אבל בסדר, יינקב ממשיך את זה עד לאצילוס, וייסף מוריד את זה גם לביאה. שדרך אגב, יש שיחה של הרב מאוד מאוד יפה על הסוגיה הזאת, בסגנון של שיחה, זה השיחה בחלק תזבוב, היחי, שם הוא מביא את העניין של הברכות. ייסף
מבין אפרים ומנשה. למה יוסף הקדים מנשה לאפרים, ויינקב הקדים אפרים למנשה, ההבדל בין יוסף ליינקב. שם הוא גם כן הרבה מביא את הסוגיה הזאת, כאילו, ההבדל בין יוסף ויינקב, המילה שיש בכל אחד, קשור גם עם הסוגיה הזאת, שיוסף ממשיך את הגילויים של יינקב לביאה. טוב, ביתו. כדי לבאר גדול האילוי של יוסף, לדעת מה היה הפלואה של יוסף, כמו שאמרנו, רוצים להסביר את יוסף, כי זה העניין של הפרידיק הרבה, שהעניין הזה להמשיך לביאה, אבל להבין את המיילה של יוסף, לבאר תחילו מה לא עושה של יינקב. אז עכשיו חלק גדול של המים יסביר את המיילה של יינקב, שעל ידי זה יובן גדל או אילו די יסף שונה אילו די יסף. כמה שנבין את העומק של יינקב, אז אנחנו נבין את העמק של יסף עוד יותר מיינקב. זה הסדר העניין. אז זה מאוד נפלא. מחסידס זה דבר כלל, סתם, זה דבר טוב לדעת. מחסידס, שמחסידס הרבה פעמים המטרה היא להסביר משהו אחר, אבל כדי להסביר את המשהו אחר צריכים קודם להסביר את כל הקדומס. אז מעריכים לפעמים בכל העריך הזה הקדומה, ולפעמים עיקר העריך הזה גור בהקדומה. אבל רק אז אתה יכול להבין את האפלואה שיש באחידוש. זה דבר מאוד, מאוד יסודי בחסידס העניין הזה. בבר, זה בהקדי מה שקוס הוא, למשל, סתם דוגמה, בסמרבוב, כן? כל ההמשך החידש, כל הרחובה של ההמשך החידש, כן? המשך נפלא, שמסביר עיר אינסוף, מסביר כל העניין, זה הכל הקדומה, כדי להבין את המיילה של נשומס, הפרינס אבודים. אז הוא מעריך מה עם המשך שלם, כאילו מגריב עם המורים, מסביר את המיילה של נשומס והצילוס. כדי להגיד שאחרי כל הגילויים האלה, אבד עוד יותר, כן. דוגמה קלאסית. אבל זה כאילו, אם מסתכלים על הבניין, אבל לפעמים... ברור, ברור, ברור. זה כמו עבוד שהניגון הוא גם, מיירו בהניגון, פנימי, גם בהניגון, גם המצוי זה איקר, זה יסוד וחסידות. כמובן, אנחנו רוצים להבין את יינקב, אבל המטור היא שעל ידי זה גם יוסף יתעלה באופן יותר גבוה. אבל זה בהקדים, מה שקוסו, תו אבי לבדך, כאן מתחיל המים. עד כאן זה הקדומס. כאן מתחיל המיימר, הרבי נכנס לסוגיה, להסביר מה זה העניין של להמשוך הסעיר נסוף באצילוס, ואז נוכל ללכת יותר בעמק, מה החידוש להמשיך את זה בביאה. אבל זה בהקדימה שקוסו, אתו אבי לבדך, אתו סיסוס השומיים, ואתו מחייס כולו. זאת אומרת, הפוסוק הזה יסביר לנו את גדל או אילוי של יין כבובים. זה על ידי ההבנה בפוסק הזה, נוכל להגיע לקורא, לאבונה, מהו העומק החידוש של יין כבובים. אז מה הפוסק אומר פה? אומר פה שלוש פעמים אתו, שהם ג' מדרגס. אתו הוא הווי לבדך, קוי על עיר הסוף של לפני הצמצום. אז הרב עכשיו מסביר בפרוטיוס, איך בפוסק הזה נמצא כל הגילויים של הקוס, מהתחלה עד הסוף. שלוש אתוס, שלוש דרגות בכלולוס הישטר שלו. אתו הווי לבדך, קוי על עיר הסוף של לפני הצמצום. ומפרט בו זה גימל עניונים. וזה גופי, הוא אומר שלוש דרגות. זאת אומרת שגם בלפני הצמצום יש שלוש עניינים. מבחינת אתו, הוא והוויה. אתו, הוא והוויה, זה לא דרגה אחת, זה שלוש דרגות. הוא מסביר. אתו, הוא, עצמוס המואר. כשאומרים אתו, למי מתכוונים? אתו מתכוון לעצמוס המואר. כי ביוחד למואר, כשברוך הוא בעצמו נקרא אתו. למה עצמוס נקרא בשם אתו? אז הרב נותן פה הסבר. ואומר על זה, אתו, לא שנכח. חיירה, דווקא עצמוס, שלחיירה זה הדבר הכי גדול, הכי עמוק, הכי נעלה, אנחנו מדברים אליו כמו שמדברים לחבר. אתו, נכח. סבורה אומרת הפוך, כן? הוא זה יותר גבוה. הוא זה דבר שלא מגילוי. דווקא עצמוס, אתה אומר, אתו, לא שנגילוי. מה הסברה בזה? אז זה הרבה בא מסביר. אומר, זה אתו לא שנכח. כי העצמוס הוא בכל מוקים ביסגלוס. הסיבה למה כשמדברים על העצמוס, אומרים אתו לא שנכח, כי העצמוס נמצא בכל מקום ביסגלוס. דשם שומיים שוגו בפיקוי. מה אומר? אז יש וורט ידוע, כן? הוא מציין פה למטה, באור 14, תורה ויירו.
שמה זה מיימר של אלתר רבי בתרוער, שאלתר רבי אומר את הלשון המפורסם, המוער הוא בהסגלוס בכל מוקם, שלא חיין אפילו תינוי כסיידים שיש עלי כמה עוצוי. זה הלשון של אלתר רבי. וזה מה שהרבי מתכוון כשאומר פה את המילים, שם שומיים שוגו בפיקוי, כלא אמר. מה הכוונה? מוער הוא בהסגלוס. מה פשט מוער הוא בהסגלוס? אנחנו יודעים שמוער הוא לא בגדר גילוי. אלא ביש רכסידס. העצמוס הוא לא באפשר של גילוי. גילוי הם בין הריח אל העצמוס. מה זאת אומרת שהמוער הוא בהסגלוס? אז מה שמוסבר על זה בהסגלוס? שהפשט הסגלוס כשאומרים על עצמוס זה לא פשט הסגלוס כמו שאומרים כשמדברים על אל. משתמשים עם אותו ביטוי, אבל זה משהו אחר לגמרי, זה עבוד אחר לגמרי. לא סתם אחר. אחר בין הריח, זה משהו, משמעות אחרת לגמרי. כלא אימא. כשאנחנו אומרים החיים שלנו, בשפה שלנו, אנחנו משתמשים עם המושג של גילוי, הסגלוס. מה אנחנו מתכוונים בדרך כלל עם המילה גילוי? גילוי פירושו משהו שאתה תופס, משהו שאתה מרגיש, משהו שאתה רואה, ויש, יש לך בזה. זה המושג גילוי. זאת אומרת, יש גילוי ויש הלם. כשאמרים על גילוי והלם, אז אתה אומר, מדברים פה על משהו שיש בו ציור מסוים, יש לו תואר, יש לו איזה עניין, והעניין הזה, אז אם הוא בגילוי, זאת אומרת, אני מרגיש אותו, אני קורא לו גילוי, ומה שאני לא מרגיש, אני לא מבין, אני קורא לו. ניקח דוגמה הכי פשוטה מהעולם שלנו, עולם השכל. בעולם השכל, כשאתה אומר גילוי ואלה, מה אתה מתכוון? אני אומר, יש סברה מסוימת, שהיא סברה גלויה, זה אופן הסבורי. משתמשים עם הביטוי הזה, כן? זה אופן הסבורי, זה משהו פתוח, זה משהו גלוי. יש סברה שאתה אומר, לא, שפה מחת הסבורי. סברה סתומה, כלומר. סברה גלויה, פירושו, סברה שכל אחד יכול להבין אותה. תתבונן, תחשוב, תעשה את החשבון, תתעמק, ותגיע להבנה שזה ככה. יש דברים כאלה שאתה אומר, אני לא מצליח להבין את זה עד הסוף, כמו ידיע עשה שלילה. אני לא מבין את זה. אני יכול להבין כל מיני דברים עד שם, אבל זה משהו שאין לי בזה הבנה, כן? אז אני אומר, זה משהו סתום, נעלם. לדוגמה, אני אומר, ממה לא קורא מסבב כל העונים? גבול ובלי גבול. גבול אני יכול להסביר, כי זה משהו שנמצא עם גדרים. יש לזה גדר, תואר, ציור, הגדורה, חלה, סוף. אז אני יכול לדבר על זה, להסביר את זה, ותופס את זה. אז דבר שאני תופס, זה הפשט גיל. לא תופס, יקרא אלה. אז עכשיו, נכון שאני לא תופס. הלם, ההלם, אני לא תופס, לכן אני אומר שזה בהלם, אבל הוא בגדר גילוי. כלומר, עצם זה שאני אומר בהלם, אני מדבר על משהו שבעצם מהוסי הוא עניין ששייך בזה תפיסה, כי אם לא שייך בזה בכלל תפיסה, מה אני אומר הלם? הלם ממה? הלם פירושו שזה עניין ש... אתה יודע שמדובר פה על משהו, רק אתה לא יודע להסביר את זה. יש פה איזה עומק, יש פה איזה עניין, אני אין לי מילים, או זה מדי גבוה, זה מדי נעלה, אבל זה נמצא בציור ששייך אל הגילוי, רק לא הגיע אליי. על זה אני קורא אליו. אז המושג של הלם וגילוי זה שתי מושגים שהם מדברים בעולמות שהם דומים. זאת אומרת, מדברים על עולם שהוא בגדר גילוי, עניין שהוא בגדר ציור, ובזה גוף יש את החלק שהבנתי, רלוונטי. אז בפשטוס, אתה לומד איזה טייסוס, הבנת פשט, יש שם פשט שלא הבנת. יש איזה עומק שאתה רואה פה בטייס שאתה לא... אז מה שהבנתי אני קורא הלם, מה שלא הבנתי אני קורא גילוי. סליחה, מה שהבנתי אני קורא גילוי, מה שלא הבנתי אני קורא הלם. וכמובן יש בזה הרבה דרגות, כסוג שלהם, יש הלם יותר ופחות, הלם שיש לי מציאס, הלם שאינו מציאס, כל הדרגות. אבל הצעד השווי הוא שמדובר פה על משהו שהוא בגדר גילוי. זה בעוד של גילוי והלם, כשמדברים על עניינים שהם בגדר גילוי. יש אבל עצם. עצם הוא לא גילוי. עצם זה הנקודה העצמית ששם לא שייך להגיד תפיסה בכלל. כמו ששלא שייך להגיד שם לא תפיסה. הוא בכלל לא במושגים האלה.
לא במושגים, זה לא דבר שתופסים אותו, לא דבר שמבינים אותו, שנוכל להגיד על זה, אני לא מבין אותו. לא בגדר אבונה, זה כמו שאלתר רמה אומר בשחד ואמונה, האימר על הקדוש ברוך הוא שאי אפשר להשיג, הוא כאימר על אבן שאי אפשר למשהו שם בידיים, כל השומע יצחק לו, כי זה לא בגדר שלילה, זה בכלל לא עולם המושגים, הקדוש ברוך הוא בכלל לא בגדר של שיחו, כדי שתגיד כן מבין או לא מבין. משהו שהוא בגדר שיחו, אתה יכול להגיד, בסדר, אני לא מבין את זה. אבל הוא בגדרים האלה. אז אמרת גם כן איזה וורט, יש פה איזה, הלם זה גם איזה השגה, הסוג עשה שלילה זה גם השגה. אבל משהו בכלל לא בעולם של שיחו, לא שייך לכל הגדרים האלה, אז בזה שאמרת כן מבין, או אמרת לא מבין, לא התקרבת, לא התרחקת, זה לא הספת, לא זה, בכלל לא בעולם, זה לא מושג. כמו שאתה אומר, על אבן, מישוש, על שיחלס, סליחה, סבור השיחלס, מישוש, מישוש לא אומר לך את זה, שזה פחות או יותר, כי זה לא, בכלל בעולם שלו לא נמצא, גם לא בדרך שלילה. זה ועוד שאל תראה במה, כן? עצם, ניקח לדוגמה, סתם כדי לקרב את זה קצת לעולם שלנו, זה כמו שתגיד, העצם של הסוגיה, לא ההסבר של הסוגיה. מה אנחנו לומדים? בבסרי, לומדים על חזוקיה, בסדר. העצם של הסוגיה, מדברים פה על חזוקיה. העצם הזה נמצא בכל הסוגיה. גם כשאתה אומר רק את המילים הפשוטות, חזוקיה, נמצא פה כל העצם. וכמה שאתה תגיד הסברים וביורים, לא, עדיין לא תפסת את כל העצם. כי זה העצם. המילה חזוקיה היא מילה עצמית זה לא שיש בזה יותר עומק או פחות עומק. העומק בזה זה בהסברים של העצם. יש נקודה, נקודת הסוגיה. הנקודה של הסוגיה זה לא וורט שתגיד על זה גילוי או הלם. העצם הזה נמצא בכל פרט ובסוגיה מצד אחד. כל שורה בחזקה סבתי מדבר על חזוקיה. כל שורה, כל מילה, כל שורה, כל רשי, כל רשבם, כל תיסס, הכל מדובר על חזוקיה מצד אחד. מצד שני, אף אחד לא ממצא את המילה חזוקיה. אז הוא נמצא באיסגלוס. מה פירוש באיסגלוס? כן, זה העצם של כל הסוגיה. אבל זה לא איסגלוס של הסוגיה. זה לא איסגלוס של תפיסה. כאן עבור זה איסגלוס, איסגלוס כמי שהוא בעצמו זה. הדבר עצמו, זה חזוק בלי הסברים. ברגע שאתה נותן הסברים, זה כבר גילוי. ברגע שאתה מתחיל להסביר, אז אתה אומר גילוי, מה שהבנתי, ומה שלא הבנתי זה הלם. אבל המילה עצמה, בלי שום הסבר, אז הוא נמצא בכל התקף, בכל אחד ואחד מהשורות והמילים של הסוגיה נמצא, ומצד שני, אף אחד לא תופס אותו. הוא נמצא כמי שהוא בעצמו זה. הוא לא נמצא בגילוי של תפיסה, כמו שהוא לא שייך להגיד עליו הלם. כי עם העצם, אז הוא לא בגילוי ולא בהלם, הוא העצם. סתם, זו דוגמה, קצת לקרב את זה לראש שלנו. אז זה מה שאנחנו אומרים פה אותו דבר. המוער הוא ביסגלוס. מה שאתה מוער הוא ביסגלוס? מדברים על העצמוס. קדיש ברוך הוא בעצמו. קדיש ברוך הוא לא ממלא, הוא לא סבב. הוא לא גילוי, הוא לא הלם. הקדיש ברוך הוא העצם. ואם הוא העצם, אז הוא הכל. מצד אחד, שום דבר לא, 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 לא תופס אותו. כולה כמה כן לא חשיב לגמרי. אין שום תפיסה בעצם. מצד שני, אדרבה. אם הוא העצם, אז הוא הכל. אז הוא בעצם הכל, ויחד עם זה, אף אחד לא מקבל אותו, לא מתקרב אליו. זה לא הפשט ש... כמו שאומרים, לכן זה מה שאומר, תינוקות, איך אומר? שמיים שוגו בפי כל. כולם מדברים על איבשטר. ילד קטן אומר איבשטר. המאורץ אומר איבשטר. הבעל שם טוב הסתובב ברחובות, בשדות, וביקש מהם שיגידו ברוך השם גילוי דבר איבשטר. איבשטר. האיברשטר הזה, זה עצמוס. כולם מדברים עליו, אף אחד אבל לא מגיע אליו. זה לא הפירוש שזה שלומד קבולה, והוא לומד סיידס התירה, והוא אומר שאיברשטר זה למיילו מהצילוס, כמו שהרב אמר בתום שינון בייס. מה הרב אמר בתום שינון בייס? היצר, שם הרי משהו כזה, תראו לזה היצר, יש לה רב שרתות כיסלב נון בייס. שבן אדם גדול שאומר שהקדוש ברוך הוא למיילו מהצילוס, הוא לא אמר שום דבר, כי הקדוש ברוך הוא לא בגדר בכלל. להידור כיסא, ודאי שזה גם נכון.
ילד קטן שאומר שהקדוש ברוך הוא יותר גבוה מהתאומים, מהסקייסקרייפרס, הרב דיבר על המגדלים שכל לא קיימים, אבל הרב התייחס לזה אז, שבראש של ילד קטן באמריקה זה הדבר הכי גדול שיש. וכשהוא רוצה להגיד אייברשטר, אז בראש שלו מצייר, אייברשטר זה משהו יותר גבוה מהבניין הזה. הוא צודק? כן. זה האמת. אבל זה האייברשטר? ודאי שלא. אז מצד אחד הוא לא אמר כלום, כמו שהמקובל הגדול, כשהוא אמר שאייברשטר תכלס הידיעה שלו נדע אחר, הוא גם לא אמר כלום. כי גם זה לא אייברשטר. מצד שני, האייברשטר הוא הכל, הוא גם זה. אז הוא נמצא, שם שמיים שעוד ובכל. זה שילד יהודי יכול להגיד אייברשטר, כי זה באמת, כי אייברשטר נמצא פה. זה אפשר בהסגלוס, לא בהסגלוס של גילוי, בהסגלוס של עצם. הוא נמצא בעצם. הוא נמצא בעצם, אז הוא הכל. וזה הפירוש אטו. כשאני אומר בתפילה אטו, דו, אצוס ומאוס, דו, כי אני, אצוס, פה. אין שהוא פה. כי הוא הכל, אז הוא פה. אני זוכר בפעם רגע, שמחסטר ממתס. לילי שמחסטר, הרי בצעק. היה שטור עם דיקר פברגן. הרב אמר, אטו, דיבר שיחה שלמה על המילה אטו. הוא אומר, מתחילים הקופס, אטו רייסו, אין זמן לדבר על הפסוקים, אז נדבר רק על המילה הראשונה, אטו. הרב דיבר, אגן צסיכה, רק על המילה אטו. כאילו אין זמן. שנה אחרי זה הרב הסביר את כל הפסוקים. פתאום היה זמן. מעניין, נון א', נון נון א', נון בייס, שלוש שנים הרב כל שנה הסביר את כל הפסוקים של אטו רייסו. בממתס, הרב אמר שאין זמן לדבר על הפסוקים. אפילו אין זמן לדבר על הפסוק הראשון. אז לדבר רק על המילה הראשונה. לפעיל הוא דיבר אותו כמות של זמן. זה הרב שריניה. אבל מה היה ביור על אטו? זה היה פיירדי כשיח, אני זוכר שהרב, ההתלהבות לא נורמלית. אטו, דו, אצנוס ומאוס. שילד קטן עומד בתפילה ואומר ברוך אטו. לא צריך לחפש אותו, לא לימין ולא לשמאל. דו, עצמוס, דו, איפה שהוא נמצא, שם נמצא עצמוס. אטו דו, שזה הכל האבות הזה של המויר וביסגלוס, כמישהו בעצמוס, הוא נמצא פה. טוב, כבר דיברנו מדי הרבה. אז זה האבות של אטו. אחרי זה אומר, הוא והוויה, בייז מדרגס. מה זה העניין של הוא והוויה? אז הוא מסביר, בייז מדרגס באויר. עצם אויר הוא, ספשטוס אויר, הוויה, כמו במים. אחרי זה מתחילים גילויים. כשמתחילים גילויים, אז בגילויים יש מדרגה שנקרא הוא, מדרגה שנקרא הוויה. מה זה הוא, מה זה הוויה? אז הוא זה עצם אויר, הוא זה כבר גדר. כי הוא זה כבר לא שנסתר. אז כבר אמרנו עכשיו, ברגע שאתה אומר נסתר, אז אתה כבר מדבר על משהו שהוא בגדר גילוי, אבל הוא נסתר. לכן, על מי אפשר להגיד, אמיתי סעניין שלו, הוא עצם אויר. מצד אחד הוא גדר גילוי, איר, מצד שני הוא עצם אויר. עדיין בלי שום תנועה של הספשטוס. אז עצם העניין של איר, אז הוא גילוי באיפן של הלם, גילוי באיפן של עצם. גילוי באיפן של עצם, זה מה שנקרא הוא לא שניסטו. מה זה בדיוק עצם אויר? יש על זה עריכות שלמה, תלוי באיזה מים המדברים. הרב לא מעוניין כל כך כאן להיכנס לסוגיה. האם הכוונה עצם אויר, זה הכוונה מה שכתוב בויילך, לא בויילך, בקיימחו, בסמרבו, והפשט עצם אויר, הכוונה, העיר של המי למעלה סרוצן. זה הכוונה עצם אויר. יש עלי סרוצן וקדם עלי סרוצן. אז קדם עלי סרוצן נקרא עצם אויר, עלי סרוצן נקרא הספשטוס אויר. זה הוא והווי. אבל לפי מה שמשמע בסוף סמרבו, בקדש ישראל, שמה שיש עצם מוער, מדרגה יותר גבוהה. גם קדם על הסרוצן זה כבר ביספשטוס, שתי דרגות ביספשטוס. עצם מוער זה למיילו, כאילו זה מה שכתוב במיימר בוסילגני, תושי י' א', שיש עצם מוער ויש הספשטוס מוער, והספשטוס מוער יש שתי מדרגות. ספשטוס לעצמו, השתרסו לזולוסי, אז לפי זה עצם מוער זה יותר נעלה. אבל הרבה כאן לא מעוניין להיכנס לפרוטים, רק רוצה להגיד, הוא הלם, זה הדרגה של איר, שהוא באיפה של... עצם בלי שום תנועה של הספשטוס וגילוי. עצם עניין הגילוי. אחרי זה מגיע העניין השלישי, הווי שזה העניין של הספשטוס. הווי זה כבר הספשטוס ששם היה צמצום וכל זה. ובמיים. האמר על זה לבדכו. אז מה הוא אומר? אתו הוא הווי לבדכו. מה פשט לבדכו עכשיו?
שאין כאן דובו זולס ועצמס. למרות שמדבר בשלושה דרגות, אף על פי כן זה הכל לבדך. אין כאן דובו זולס ועצמס. כי כלולוס הוא עיר ששייך לפני הצמצום, גם עיר השייך לא ילומס, הוויה הוא כל בעצמוס, אין אין מבחינת מציאוס. חבר'ה, אתם שמים לב, כל שורה פה זה סוגיה של מה ברסידס. כן? מה הוא אומר עכשיו? אתו הוויה לבדך. מה הוא אומר פה? מה המילה לבדכו? לבדכו בא להגיד שלמרות שיש שלוש דרגות, אבל בכל השלוש דרגות נרגש נקודה אחת. לבדכו. כל עוד בעצמוסי. אין נבחס מציאות. אז אם אתם זוכרים את המים בסמרבוב וקיימחו, אז ככה מתחיל קיימחו. המים וקיימחו, זה המים ששם הרב הרשע מגלה את הדרגות שלפני הצמצום. זה המיימר שבו הרב הרשב בונה את המבנה של לפני הצמצום. שיש עצם או אספשטוס, יש קנים על הישרוץ, נחי על הישרוץ, יחילס. כל הבניין של עיר אינסוף, והמדרגה שבו, זה המיימר קיימחו, נכון? אתה זוכר את זה. איך אבל מתחיל המיימר? הרב הרשב מתחיל, והנה, כלולוס או עיר של לפני הצמצום, או עיר הכלול בעצמוסי. זה הבסיס. אחרי זה נכנס לפרטים. כלומר, זה מה שהרב אומר פה. נכון שיש ריבוי מדרגות, בכלל זה מחולק לשלוש מדרגות, כן? אבל בלפני הצמצום, בכל המדרגות נרגש נקודה אחת, שהכל זה מצד העצמוס, לבדך. כן? כל עוד והמואר. אין נרחס מציאות. תסתכלו למטה, אורך 15, הוא מוסיף עוד מילה, לפני שאני אסביר, הוא ראה ימשר סמבו וראה שעמוד קופי בייס, או לא יודע, כן? כתוב ככה, קופונים זה יש את ה... נראה לי שזה הדפים הישנים. כתוב. פה כבר כתוב החדשים. כן. או, דקלולוס העיר של לפני הצמצום הוא רק יחילס. מה הוא מתכוון פה? הוא מתכוון לנקודה שמוסבר שם במיינו, שבעיר של לפני הצמצום, מצד אחד יש כמה דרגות. כמו שאמרנו. מצד שני, בכל הדרגות של לפני הצמצום נרגש נקודה אחת. לפני הצמצום נרגש שכל הגילויים הם רציניים. הם לא הכרחיים. אחד מהחידושים של הרב נשמע סייד ונגיע לעיר אינסוף. שההבדל בין עיר השמש לעיר אינסוף. שעיר השמש הוא הכרחי. הכרחי פירושו שהוא מורכב. מורך. כך נברא. שם ברא השמש, ובשמש הכניס תכונה של עיר. אז גם כשהאור כלול בתוך השמש, למרות שזה המשל הקלאסי שחסידס תמיד מביא על ביטול, אבל עלי בדאמס, בדקוס דדקוס, זה דובר ניסה. כי ככה הרכיבו אותו. הוא מורכב. יש עצם השמש, יש העיר של השמש. השם ברא את השמש באופן שהעיר... זה הגוף שהוא מוכח מראה שיש פה עוד עניין. ככה ברור אותו, ככה הוא נעשה. בעיר הסוף, זה לא ככה. למה? כי העיר הוא גילוי העצמוס. נכון? והרי העצמוס לא חייב להעיר. העצמוס לא מוכרח בגילוי. העצמוס זה רק יכולת. יכולת אלוהי, יכולת שלא אלוהי. החידוש הוא שגם אחרי שהעיר מתגלה מצד הדוויקוס של העיר והמואר נרגש בעיר שהוא לא חייב להיות, שהוא יחילס. שכל עניין הזה רק מצד היחילס. ולכן נרגש בעיר שגילוי, הוא גילוי רציני. מצד אחד הוא דובוק, הוא אינסוף, הוא בלי גבול, אבל יחד עם זה הוא גילוי של יחילס עצמוס. שלכן כמו שיכולת אלוהי, גם יכולת שלא אלוהי. שמזה נעשו המדרגות שבעיר. אם אתם זוכרים, זה מה שלמדנו במיימר. נו, איזה מיימר? ונוחו. זה היה כל היסוד של המיימר ונוחו. יש, עיר הסוף, למעלה, אני קצת למעט עד נתחלי, שגם בעיר שלפני הצמצום יש את השתי המדרגות. לפני הצמצום יש עיר שלמעלה משייכס לילומס, עיר השייך לילומס. למה? הרב הסביר שמה, מה הסיבה שיש בעיר אינסוף שני קווים, שני תנועה, שתי ממשוכים, שתי מדרגות,
בגלל שהאל הוא מעין המואר, שירש הוא ביחילס, ובגלל שביחילס יכולת אלוהי, יכולת שלא אלוהי, אז היחילס, כשמתגלה באוהי, הוא מתגלה באופן שיש שני קווים. וזה מה שהרב אומר פה במיימר. לפני הצמצום, למרות שיש מדרגה שנקרא אטו, יש מדרגה שנקרא הוא, ומדרגה שנקרא הוויה, יש את האצלוס המואר, ששם זה המיתיס עניין היחילס, ויש את הגילוי באפס לעצמי, שזה הוא, ויש את הגילוי שייך לאילומס, שזה העניין של הוויה ספשטסר. אבל לפני הצמצום נרגש בכל המדרגה שכל עניין הוא ביטוי של יחילס. ולכן זה עיר הכל הוא בעצמוסי. כאילו שאין פה, אין פה, יש פה רק נקודה אחת, גילוי העצמוס. אבל פה זה שכל עניין זה העצמוס. אין פה שום עניין חוץ ממנו. כי ביכול האור הוא לא אור, הוא לא מדרגי, הוא לא עניין בפני עצמו. זה רק ביטוי של יחילס העצמוס, ויחילס העצמוס זה כל אחד. וזה גוף ונרגש באויר. זה מה שאומר פה במים. אין הוא מכנס מציוס. האורך 15, זה כלולוס, יש נעצינצו רק יחילס. כלומר, נכון שלפעמים מדברים יחסיד שיש מדרגות. יש מדרגה שנקרא יחילס. המדרגה של יחילס זה העיר הכל על עצמוס עם אמש. זה נקרא יחילס. עיר הוא כבר גילוי. אבל כלולוס העיר נקרא יחילס בגלל הסיבה הזאת. בגלל שהצמצום נרגש בכל המדרגות זה שהוא דובוק, ובאדוויקוס נרגש זה שכל מציוס הזה מצד יחילס העצמוס, וממילא אין פה שום דבר חוץ מהעצמוס. וזה גוף הפשט, עד הוא הווה אלה בדרך. עד כאן זה עבוד הראשון. עבוד השני, עד הוא סיסוס השומיים, הוא העיר כמו שנעשה מוקר ליסאבוס אילומס. אחרי זה יש את העד הוא השני, זה כבר הצמצום. זה כבר העיר הקו שאחרי הצמצום. ולכן כסיב, אתו סיסו, אתו חוסר, היי, ואת השני לא כתוב, היי, כי העיר, גם העיר, השייך לאילומס, הוויה, כמו אישו לפני הצמצום, אין לבך לסמוק על אילומס. ובכדי שיהיה מוק על אילומס, ועדי הצמצום, שנסעל עם כל העיר, ונמשא רק קו קוצר ומצומצם. וזהו, אתו סיסו, ששומיים, אתו חוסר, היי, וזה שהעיר נעשה מוק על אילומס, או סיסו, ששומיים, הוא על ידי שנחסר ונשמעת, אתו חוסר, היי, ובמילא, זה האטו השני. כדי שיהיה אוסיסו, אילומס, צמצום, היה צריך להיות חיסון. אז העיר הקו, שמעבר את האילומס, זה האטו חוסרי. זה העיר המצומצם. אחרי זה, והאטו מחייס כולו, הוא הקו שעל יודנים שחייס לאילומס לאחרי שניסה בו. האטו מחייס זה הצד השני של הקו. יש את הקו בתור קו קוצר ומצומצם. יש אבל את הקו בתור חיוס, גילו. וזה האטום החי. היינו שבקו שני עניונים. שהוא קו קוצר ומצומצם, זה האטו חוסר. צד זה הוא מהווה אילומס, מציוס אילומס. צד שני, המשך חוסר הוא מהעיר של לפני הצמצום. צד זה הוא מהמשך חייס באילומס, גיל הליכוס. אז יש פה שתי עניונים. זה האטו השני והאטו השלישי. וזהו שאטו זה, אטו השלישי, ואטו מסכלו מולי היי, כמו יאטו ראשון, אטו ואלו בדרכו, כי עניין זה שבקו שהוא מחייס כולו, או מצד זה שנמשר בו יגיל ליואר של לפני הצמצום. אוקיי, בעזרת השם, שיעור הבא, נסביר את העניין הזה יותר בעריכות.